אתם מאזינים לוויינט פודקאסטים. I will prevent and very easily World War 3, very easily. Before I even arrive at the Oval Office, I will have the disastrous war between Russia and Ukraine settled. It will be settled quickly. רגע לפני שנכנסנו למלחמות שלנו במזרח התיכון, העולם כולו היה עסוק במלחמת רוסיה-אוקראינה. מאז הפלישה הרוסית לאוקראינה כבר עברו שנתיים פלוס, והנה היא נכנסת לחורף השלישי. אבל בינתיים העולם השתנה. ממשל ביידן התומך יוחלף בקרוב במי שכבר הצהיר על עצמו כמי שאינו חובב מלחמות. כיצד מערכת היחסים בין פוטין לטראמפ תשפיע על הסיוע לאוקראינה? מי יתערב בשיחה בין זלנסקי לטראמפ? והאם הנשיא החוזר ישאיר את אירופה חשופה לתיאבון הרוסי? אני שרון קידון, וזאת הכותרת. יאיר נבות, פרשן ועיתונאי לענייני רוסיה, שלום. שלום שרון. מכיוון שהיינו עסוקים במלחמות שלנו, בוא ניישר קו ונתעדכן מה מצב מלחמת רוסיה-אוקראינה. רק בשבוע שעבר שמענו על נחיל של 188 כטב"מים מרוסיה ששוגרו לאוקראינה, בסוף השבוע מתקפה על תשתיות אנרגיה. כן, בעצם מה שאנחנו רואים לאחרונה בשדה הקרב הוא סוג של הסלמה. למעשה מאז הבחירות בארצות הברית והניצחון של טראמפ, והציפייה שהוא ישוב לבית הלבן ואולי ינסה להביא את הצדדים לאיזשהו פתרון דיפלומטי. אנחנו רואים הסלמה במלחמה, אגב מצד שני הצדדים, הרוסים מצידם מגבירים את התקיפות שלהם בכל רחבי אוקראינה על תשתיות אנרגיה, כמו שציין, כמו שראינו בשבוע שעבר כמה וכמה פעמים. האוקראינים מצידם ממשיכים גם הם לתקוף בתוך שטח רוסיה, גם באמצעות טילים בליסטים מתוצרת ארצות הברית, שממשל ביידן אישר להם לעשות זאת, ובאמצעות טילי שיוט מתוצרת בריטית וצרפתית, באישורם של הממשלות בלונדון ובפריז, ומתיחות הולכת וגוברת גם בין רוסיה לבין המערב, ארצות הברית, מדינות נאטו, על רקע ההחלטה של ממשל ביידן לאשר לאוקראינים להשתמש באותם טילים. אז כשאתה מדבר על אפשרות של הסדרה, זה כמו אצלנו, שהשגנו הסדרה בלבנון, כלומר יש כוונה להפסקת אש, יש להם איזה קו ליטני משלהם? כן, אז מה שאנחנו מדברים עליו בעצם, זה הכל מבוסס על ההצהרות הפומביות של הנשיא הנבחר טראמפ, שאמר במהלך הקמפיין, כמובן לא פעם ולא פעמיים, כולנו שמענו את זה, שהוא מתכוון לסיים את המלחמות, ההצהרות שלו עסקו כמובן גם במלחמה שלנו עם חיזבאללה, שבינתיים נכנסה לסוג של הקפאה לשמחתנו, וגם כמובן לגבי המלחמה באוקראינה, הוא גם אמר בסוג של יהירות טראמפית טיפוסית, שהוא יסיים את המלחמה הזו תוך יום. I will get the problem solved and I will get it solved in rapid order and it will take me no longer than one day. I know exactly what to say to each of them. I got along with very well with them. אז צריך להבדיל, אני חושב, בין ההצהרות האלה לבין מה שעשוי עלול לקרות בפועל, משום שאת המלחמה הזאת, גם טראמפ, לאחר כניסתו לבית הלבן, מאוד התקשה לסיים ביום אחד. הפערים בין הצדדים הם עצומים, אבל למרות זאת אנחנו יכולים פחות או יותר לסרטט את התוכנית שסביר מאוד להניח שטראמפ יציע לצדדים. הוא מעוניין לעשות את זה ורוצה לעשות את זה מהר, כדי, אם תרצי, להיפטר מהעניין הזה ולהתרכז מבחינת הממשל שלו בדברים האחרים שהוא רואה חשובים יותר, כמובן גם סוגיות פנים מאוד מאוד חשובות עבור טראמפ, וגם להתמקד במה שהוא רואה כיריב או אויב העיקרי, וזוהי כמובן סין. טראמפ הודיע ממש בשבוע שעבר, ממש לפני כמה ימים, על מינויו של הגנרל קית' קלוג, לתפקיד השליח המיוחד שלו לסוגיית רוסיה ואוקראינה. מדובר בגנרל בן 80, היה גם בממשל הקודם של טראמפ, היועץ לביטחון לאומי של סגן הנשיא מייק פנס, בהחלט אדם מנוסה, ואנחנו יודעים שהדעות שלו מאוד מאוד ברורות. הוא תומך בסיום מהיר של המלחמה, תומך בדיוק כמו טראמפ בסוג של הקפאת קווי החזית הנוכחיים, כשרוסיה מותירה בידיה את אותם השטחים שהיא כבשה וסיפחה מידי אוקראינה. נזכיר, בערך 18% משטחה הריבוני של אוקראינה, כולל חצי האי קרים. בנוסף, האמריקאים רוצים להקפיא את כל מה שקשור את כל סוגיית ההצטרפות האפשרית של אוקראינה לנאטו, אז זה ישימו, אם תרצי, אפשר להגדיר את זה, ישימו את זה כרגע במקפיא ל-10 שנים. הרצון הוא לייצר סוג של רצועת חיץ לאורך כל החזית ברוחב של מספר קילומטר שתפריד בין הרוסים לבין האוקראינים, וככה למעשה, זה בגדול ההצעה.
אנחנו לא מבינים כרגע מה הם בדיוק אותם ערובות ביטחוניות שהממשל של טראמפ יעניק לאוקראינה, היא בוודאי תרצה להגיע למצב שבו באיזושהי צורה ביטחונה בזמן ההסכם הזה, או הלאה ב5 השנים הבאות למשל, יהיה מובטח. מי ישים לידה שהרוסים לא ינסו לתקוף שוב אחרי בעוד 2 שנים, כשכוחם יהיה רב יותר ומתאוששו ויסתיידו מחדש. אולי יציעו להם את יוניפיל בדנבאס. כן, אנחנו ראינו איך זה עבד מצוין אצלנו, אני בטוח שפוטין מאוד מאוד ישמח. צריך לומר, ואני ככל שאני חושב על זה יותר, אוקראינה כמובן תלויה מאוד בארצות הברית, ואם הממשל של טראמפ יעשה מה שהוא הבטיח ויעצור או יצמצם באופן דרמטי את הסיוע הצבאי לאוקראינה, הרי שבמוקדם או במוחר הם יהיו בבעיה מאוד מאוד קשה, משום שפשוט לא יוכלו להתמודד לאורך זמן מול המכונה של הצבא הרוסי, לא בגלל שהצבא הרוסי הוא הרבה יותר יעיל, אלא פשוט מסיבות אובייקטיביות, הצבא הרוסי הוא גדול הרבה יותר, ויש לו משאבים רבים יותר, והוא יכול לפעול ולהקריב עבודות לאורך זמן. כדי להבין עד כמה אוקראינה בבעיה עם שינוי הממשל, אפשר להגיד שלולא ממשל ביידן, אוקראינה כבר הייתה כבושה? אני חושב שצריך בהחלט להבין שללא הסיוע האינטנסיבי, המשמעותי, הצבאי, אבל גם הכלכלי, הפיננסי ואחר. אולי דבר איתנו בהיקפים במספרים, תן לנו ככה את ההבנה לאורך שנות המלחמה. כן, אנחנו מדברים על לפחות 70 מיליארד דולר שווי סיוע צבאי שארצות הברית העבירה לאוקראינה במשך כמעט 3 השנים האחרונות, והסיוע הצבאי הוא כמובן היה דרמטי, אם זה מערכות טילים, אם זה מערכות פטריות להגנה אווירית, ולכן בלי הסיוע הזה, או אפילו עם קיצוץ דרמטי בסיוע הזה, לאוקראינים יהיה מאוד מאוד קשה. צריך גם לומר פה, אני חושב, מילה טובה לאוקראינים שהראו יכולת עמידה מרשימה, הרבה מעבר ליכולת עמידה, אנחנו זוכרים כולנו איך בתחילת המלחמה הייתה ציפייה שהרוסים, שאותם כוחות יגיעו לקייב, ואנחנו נראה את הטנקים נוסעים להם בקייב וכובשים את קייב בתוך 3 ימים, זה כמובן לא קרה, הרחק מזה, האוקראינים הפגינו כוח עמידה אדיר וגם תעוזה צבאית וטקטית, והצליחו גם תוך כדי מלחמה לסגל את עצמם למצבים המשתנים, ולהפתיע את הרוסים בשלל צורות, למשל באמצעות מתקפות הולכות וחוזרות וחזקות של כתבאמים, שאוקראינה אגב מייצרת לבד, תעשייה מאוד מפותחת, הם הטביעו ספינות מלחמה רוסיות, הם הפילו מטוסים רוסים, והם הצליחו להפתיע את הרוסים פעם אחר פעם, אבל כשאנחנו מסתכלים בתמונה הרחבה, לאורך זמן יהיה לאוקראינה מאוד קשה, היא סובלת מנחיתות מספרית מאוד מאוד דרמטית מבחינת כוח אדם. אנחנו רואים שהרוסים מאבדים לעתים בחזית מזרח אוקראינה, שימי לב למספרים האלה, בממוצע 1,200-1,300 חיילים ביום. אלה מספרים שקשה לנו לתפוס, אלה מספרים מטורפים. כן. וזה כמובן משפיע גם על היקף העבדות הרוסי, אבל זה מלמד על היכולת הרוסית לאורך זמן ללחוץ על החזית, ובחודשים האחרונים יש שינוי דרמטי מהבחינה הזאת, והרוסים מצליחים להתקדם באופן משמעותי הרבה יותר מאשר בחודשים שקודם לכן, ומצליחים לכבוש עוד שטחים. וזה אולי מסביר את העובדה שממשל ביידן עושה את מה שהוא אמר שהוא לא יעשה, ומכניס חיילים אמריקנים לאדמת אוקראינה, כשהם אמורים לתחזק את מטוסי ה-F-16 וצוללות הפטריוט. כן, אנחנו רואים נוכחות מערבית של צבאות מערביים, רובם נמצא אגב בפולין, אבל גם במערב אוקראינה יש נוכחות של כוחות מערביים, כולל אמריקאים שמסייעים לאוקראינים בכל מיני דרכים, וזה במסגרת אותו מאמץ אדיר של ארצות הברית ומדינות נאטו לסייע לאוקראינים, אבל אני חושב שגם מהבחינה הזאת אנחנו רואים את השינוי, ברגע שטראמפ ייכנס לבית הלבן, אנחנו נראה שינוי מבחינת הגישה כמובן כלפי אוקראינה, וצמצום דרמטי כמו שאמרנו, של היקף הסיוע הצבאי וצמצומו אולי כמעט לחלוטין, וזה משפיע גם על היחסים בין וושינגטון לבין מדינות המערב, המדינות האחרות בברית נאטו, באירופה, גורם אפילו לסוג של מתיחות, וגם מזה כמובן פוטין עשוי להפיק רווח, והאוקראינים יצטרכו במורד הדרך כמובן יעמדו בפני, זלנסקי יעמוד בפני החלטות מאוד מאוד קשות. אנחנו יכולים לחשוב שטראמפ טוב לישראל, אנחנו יכולים לחשוב שטראמפ רע לאוקראינה, אבל דבר אחד בטוח, הוא איש לא צפוי. וחזרתו לתפקיד מעמידה את כל אירופה על קצות האצבעות. מה חלף לפוטין בראש כשטראמפ נבחר? האם זלנסקי מתהפך ומחזר כעת אחרי הנשיא החדש? ואיך איש המפתח יכול להיות דווקא אילון מסק? כבר נענה על הכל, בינתיים אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לעמוד שלנו ביוטיוב, ספוטיפיי ואפל פודקאסט, לדרג אותנו 5 כוכבים וללחוץ על מעקב ופולו.
Putin endorsed her last week, said I hope she wins, and I think he meant it. I'll get the war with Ukraine and Russia ended if I'm president-elect. I'll get it done before even becoming president. אז רגע לפני זלנסקי, בוא נדבר על פוטין. הרי במהלך הבחירות, הוא קצת התבדח על זה שהוא תומך בקמלה הריס, אבל כולם מבינים שגם בעבר ב-2016 הוא התערב בבחירות לטובת טראמפ, את זה אנחנו כבר יודעים. מה קורה בקרמלין ברגע הזה שטראמפ נבחר? תראה, אני אגדיר את זה ככה. אני חושב שבגדול הרוסים סבורים שטראמפ כנשיא בבית הלבן יועיל הרבה יותר לאינטרס הרוסי. הם קודם כל מכירים את טראמפ, הם עברו כהונה אחת, כמו שאנחנו זוכרים, שהם מאוד סייעו לניצחונו בפעם הקודמת, ולכן הם, מבחינת האינטרס הרוסי הכולל, אני חושב שהרוסים בהחלט מרוצים שטראמפ ניצח, משום שזה משרת את האינטרס הרוסי לא רק באוקראינה, אני חושב, צריך להבין, אלא גם בהיבט הרחב יותר, משום שטראמפ אמור, לפי המדיניות שהוא עצמו הציר עליה, לנקוט בשורת מהלכים, שתגרום קודם כל למחלוקות ופילוגים בתוך נאטו, ולמחלוקות בין וושינגטון לבין מדינות בעלות ברית באירופה, כמו גרמניה, כמו בריטניה, ומהבחינה הזאת פוטין ודאי מאוד מאוד מרוצה, זה מצד אחד. מצד שני צריך להבין שהרוסים מבינים היטב ומודעים לזה, שבטראמפ יש רכיב מאוד משמעותי של פעולות לא צפויות. ומהבחינה הזאת אני חושב שהם קצת יותר חוששים, משום שלא תמיד הם יכולים לצפות באיזה מהלך הוא ינקוט, ומהבחינה הזאת זה קצת חתול בשק. אז זה מתחלק לשניים, בגדול הניצחון שלו בהחלט התקבל אני חושב בחיוב, והם סבורים שהוא עשוי לשרת את האינטרס הרוסי לא רק מול אוקראינה, אלא גם בהיבטים רחבים יותר, אגב כולל בהיבט הפנימי של חוסר יציבות פנימית בתוך ארצות הברית, בגלל מהלכים מעוררי מחלוקת שהוא עשוי ייזום, וזה כמובן משרת את רוסיה שמייחלת ליום שבו ארצות הברית תתפרק מבפנים, אז מבחינה הזאת הם מאוד מאוד מרוצים, אבל כמו שציינתי, יש פה סוג של רכיב של אדם שהוא לא צפוי, ומבחינה הזאת גם הרוסים רוצים להמתין ולראות מה הוא יעשה, אבל בכל מה שקשור לאוקראינה הוא בוודאי עדיף על ניצחון של קמלה הריס. וזלנסקי מהצד השני, מה חולף בראשו כשהוא שומע שטראמפ זוכה? גם אחר כך מתקיימת איזו שיחת טלפון מפתיעה בין השניים, בין הנשיא המיועד לזלנסקי. כן, אז תראי, כמובן שזלנסקי היה מודע היטב לאפשרות שטראמפ ישוב לבית הלבן, הוא אולי העדיף שזה לא יקרה והיה רוצה שזה לא יקרה, אבל זלנסקי מבין היטב לאן הדברים הולכים, ואני חייב לומר שהוא גם מגלה סוג של פרגמטיות בהתאם, פתאום אנחנו מתחילים לשמוע אותו בחודשים האחרונים, אומר ככה דברים שמאוד היו נעימים לטראמפ לשמוע, ככה מחמיא לו. ידעו משהו, יקשו פעם דונלד טראמפ בודה סטנה פרזידנטה, מה בודמו פרצוואטה? יצאו נבויוש, אוקראינה... אנחנו יודעים שטראמפ מאוד מאוד אוהב לשמוע... מחמאות, וגם זלנסקי כמובן מבין את זה, הוא מתחיל לומר דברים שיהיו נעימים טראמפ לשמוע, מתוך תקווה שהוא יוכל להשפיע על ההחלטות של טראמפ בהמשך, במידה רבה הנשיא זלנסקי מוצא את עצמו במצב, שדעת מאוד מאוד בעייתי, משום שהוא אמור למצוא את הדרך לדאוג לאינטרס האוקראיני מצד אחד, מצד שני בגלל התלות האוקראינית הרבה בארצות הברית, התלות הצבאית בכל מה שקשור למלחמה, הוא חייב למצוא איזושהי דרך ביניים להסתדר עם הנשיא טראמפ, ולנסות לדאוג לאינטרס האוקראיני במקביל, וזו משימה מאוד מאוד לא פשוטה, בעיקר מהבחינה הזאת שגם טראמפ לא טרח כמובן, כמו שאמרנו, להסתיר מה הכוונות שלו ומה הוא רוצה לעשות. כן, אבל מתקיימת שיחת טלפון בין זלנסקי, טראמפ ועוד גורם. כן, אז אנחנו שמענו על שיחת טלפון שהתקיימה בין זלנסקי לבין הנשיא הנבחר טראמפ זמן קצר לאחר שהוא ניצח בבחירות, ובשיחה הזאת השתתף על פי דיווחים לא מעטים גם אילון מאסק. Sources tell ABC News that Musk was at Mar-a-Lago, listening in as the president-elect took a congratulations phone call from Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Trump at one point even handing the phone to Musk, who then spoke with Zelensky himself. צריך להזכיר שאילון מאסק סייע מאוד לזלנסקי ולאוקראינה במהלך המלחמה, שהוא סיפק להם אמצעים לוויניים, את אותם סטארלינק, אותם אמצעים לוויניים שסייעו מאוד לצבא האוקראיני בשטח, הרוסים הזעמו,
מאסק עשה את זה בכל זאת, וזה מאוד מאוד עזר, הוא גם נחשב מאוד מאוד מקורב לנשיא טראמפ, ואני חושב שגם איתו יהיה לאוקראינים סוג של אולי איזשהו דיאלוג מאוד מאוד מעניין, אולי זה ישפיע על הדרך שבו טראמפ יוכל לנסות לשכנע את זלנסקי להסכים לתוכנית השלום שלו, אולי על ידי קבלת סיוע מסוגים שונים, גם סיוע טכנולוגי כזה או אחר, אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים שמאסק, אבל אנחנו רואים שהוא מאוד מאוד מעורב במקרה הזה, הוא גם כמובן... אבל מצד השני הוא נחשב כאדם שמקורב לפוטין, לא יודעת, זה מה שמספרים על אילון נכון. מאסק, שיש קשר בין פוטין לאילון מאסק. כן, למעשה אנחנו שמענו שמאסק ניהל בחודשים האחרונים כמה וכמה פעמים שיחות טלפון גם עם הנשיא פוטין, זאת אומרת, זה נשמע כמו אדם שידו בכל ויד כל בו, נזכיר, האדם העשיר בעולם, מי שכמובן הבעלים היום של אקס, טוויטר לשעבר, ולכן המעורבות שלו בכל הסוגיות האלה היא מאוד מאוד מעניינת, צריך לראות אבל איך המעורבות הזאת תשפיע באופן מעשי, והאם הוא יצליח להשפיע על הצדדים, שדעת, במסגרת ניסיון להגיע להסדר בין רוסיה לבין אוקראינה, לא יודעים, זה לא יהיה פשוט, אי מאסק או בלעדיו. Donald Trump's team has dismissed remarks by Republican strategists that the new administration's plan to end the war in Ukraine is about peace and not territory. In an interview with the BBC, Brian Lanza claimed that the incoming Trump government didn't see restoring lost territory as a priority. מה המשמעות של המהלך הזה של הממשל המיועד של טראמפ ייתכן לאפשר לפוטין להחזיק בשטחים הכבושים, כלומר להקפיא את נקודת הזמן הנוכחית ולהפוך אותה להסדרה? יכול להיות שפוטין יסתכל על זה ויפתח יותר תיאבון, או שהאירופאים יסתכלו על זה וידאגו מהתיאבון של פוטין? כן, תראי, צריך לומר שמבחינה בינלאומית, אם זאת אכן תהיה התוכנית וזה מה שיהיה, והמצב בחזית יוקפא כמו שהוא, הרי שאנשים רבים מאוד, וכמובן גם באירופה, סבורים שמדובר פה בפרס לתוקפן. הרוסים הצליחו לכבוש ולספח בסך הכל 18% משטחה הריבוני של מדינה גדולה מאוד באירופה, ואומנם חטפו סנקציות מאוד מאוד קשות שפוגעות בהם, אבל בגדול זה לא מה שגרם להם לוותר ולסגת ולוותר על השטחים האלה, ולכן יש רבים שרואים במצב הזה מצב מאוד בעייתי, משום שכמו שאמרת, לא רק שזה פרח לתוקפן, זה גם מעניק לו שאיפות ותיאבון רב יותר לקראת ההמשך, וזו בדיוק הגישה של הרבה מדינות באירופה, בראש ובראשונה המדינות הבלטיות, שגובלות רוסיה, והן מאוד מאוד חוששות מהמציאות החדשה שתחת ממשל של טראמפ, משום שהן מאמינות שכניעה מהבחינה הזאת לרוסיה, והסכמה לאפשר לה להישאר עם השטחים שהיא כבשה, יכולה להעניק לרוסים זמן התאוששות, שבו הם יצטיידו מחדש, יתחמשו מחדש, ויהיו מוכנים בעוד, למשל, שנתיים שלוש, לפתוח במתקפה נוספת על מדינות אחרות, והמדינות הבלטיות מבחינה הזאת הן אופציה מאוד מאוד מוחשית, אבל לא רק שם, אני חייב להגיד לך שאני שומע בחודשים האחרונים שינוי בטון הציבורי, אפילו פה, במדינות כמו הולנד, שהן לא גובלות ברוסיה והן במערב אירופה, שינוי בטון בכל הקשור לרוסיה, ויותר ויותר דיבורים על הצורך להיות מוכנים לאימות צבאי ישיר, בין רוסיה לבין המערב. כן, אנחנו רואים את ההתעניינות במערכות ההגנה האוויריות של ישראל, אנחנו רואים את זה שמדברים בגרמניה אולי על בונקרים לאזרחים, הם למדו גם מהמלחמה שלנו וגם ממלחמת רוסיה ואוקראינה. כן, זה נכון, אנחנו יודעים כולנו שגרמניה למשל החליטה על רכישה ענקית של סוללות חץ מישראל, זו דוגמה אחת, אבל יש כמובן עוד הרבה דוגמאות אחרות. הטון פה באירופה משתנה מתוך הבנה שאנחנו חיים היום בעידן שהוא לא יציב, והאופן שבו המלחמה הזאת תתפתח במידה רבה יקבע האם אנחנו עשויים, עלולים לראות התרחבות של המלחמה הזאת או את המשכה, גם בחלקים אחרים של אירופה במהלך העשור הקרוב, יש לא מעט אנשים בממסד הביטחוני פה באירופה, במדינות שונות, שסבורים באמת ובתמים שאימוץ צבאי ישיר בין מדינות נאטו לרוסיה, הוא לא עניין של אם, אלא הוא עניין של מתי. אבל בהקשר הזה צריך להיכנס גם למערכת היחסים המורכבת בין ממשל טראמפ, בין טראמפ עצמו לבין ברית נאטו. נכון. יש שם מערכת יחסים מורכבת. מערכת יחסים מאוד מורכבת, אנחנו שמענו קודם כל את ההתבטאויות של טראמפ עוד בכהונה הראשונה שלו, I came in, I made a speech, and I said, you got to pay up. They asked me that question. One of the presidents of a big country stood up and said, well, sir, if we don't pay and we're attacked by Russia, will you protect us? I said, you didn't pay,
No, I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want. You got to pay. You got to pay your bills. לטראמפ הייתה הרבה ביקורת על ברית נאטו. חלקה, צריך לומר, הייתה מוצדקת. משום שהוא, למשל, כעס על זה שהרבה מאוד ממדינות שחברות בברית לא עומדות ביעדי ההוצאה הביטחונית שמחויבות אליה על פי ההסכם של מדינות ברית נאטו. נדמה לי שזה מחויבות להוציא 2% מה... תמד על הוצאות ביטחון, הרבה מהמדינות לא עמדו ביעד הזה. But 23 of the 28 member nations are still not paying what they should be paying. This is not fair to the people and taxpayers of the United States. ולכן טראמפ זעם בהיבט של לא ארצות הברית היא זו שצריכה להיות היחידה שמממנת את נאטו, גם אתם צריכים לתת כתף ולסייע. צריך לומר שמאז הדבר הזה השתפר, והרבה מדינות בברית נאטו, גם בגלל הסלמת המלחמה באוקראינה, כן הגדילו משמעותית את ההוצאות, והיום הם כן עומדות ביעד. אבל אני חושב שהעניין הזה הוא הרבה מעבר למחלוקת על הוצאות, או מחלוקת מספרית כזאת או אחרת. אני חושב שיש פה עניין תפיסתי בסיסי עמוק יותר, שאת טראמפ פשוט סוג של נשיא כמעט בדלן, או שהוא לא מבין, או שהוא לא רואה ערך מספיק גדול בחשיבות של ברית נאטו. אירופה לבדה לא מסוגלת להחליף את ארצות הברית בכל מה שקשור להיקף הסיוע הצבאי שארצות הברית העניקה לאוקראינה, וגם בגלל שאירופה מתחילה להיות עסוקה מאוד בעצמה. אם הם סבורים שהם עלולים למצוא את עצמם במלחמה ישירה עם רוסיה בתוך 5-7 שנים, אז הרבה מהם סבורים שצריך אולי לדאוג לעצמנו כרגע, משום שאנחנו עלולים לסייע לאוקראינה, ואז נגלה שנשארנו בלי מספיק יכולת להגן על עצמנו. אז גם זו נקודה, אני חושב, חשובה שצריך לקחת בחשבון. אז באירופה מודאגים ומקווים שהדוב הרוסי לא יקבל תיאבון בעקבות השינוי בממשל האמריקני. יאיר נבות, תודה רבה לך. תודה רבה. ועד כאן הכותרת להפעם. בואו לעקוב אחרינו באפל, ספוטיפיי או יוטיוב. אתם מוזמנים לדרג אותנו 5 כוכבים ולהגיב לנו האם לדעתכם לאוקראינים ואירופה יש סיבה לדאגה. את הכותרת אפשר למצוא גם באתר ynet או באפליקציה בנייד וברכב. בינתיים אתם מוזמנים להזין לפרק נוסף שלנו על המיליארדר שדוחף את ידו בכל. חפשו את הפרק, האיש שקנה את הבית הלבן, טראמפ ומאסק בדרך לשנות את אמריקה. סאונד הפקה ועריכה, עדן דודוב וגיא סלם. אני שרון קידון, שמרו על עצמכם.